לכולם. הדרשה הערב לעילוי נשמת שלמה בן רבקה וגם לעילוי נשמת אורלי בת אסתר. ברוך השם, הגענו כאן למושב חגור הלילה. נגיד כמה מילים לעילוי נשמת הנפטר. אין דבר שמועיל הנשמה יותר מדברי תורה. השכבה זה חשוב, אפילו קדיש זה דבר גדול מאוד, סעודה, ברכות, אבל שום דבר לא ישווה למשפט אחד של תורה. קל וחומר חצי שעה או שעה, כן. החפץ חיים עשה חשבון, שעה של לימוד תורה שווה 60,000 מצוות. כל עוד שאומרים שמוציאים דברי תורה, זה מצווה בפני עצמה, כמו להניח תפילין. אדם עכשיו מניח תפילין, נגיד דוגמה, אם יש חילוני שמניח תפילין, יש לו בזה שמחה, למשל, לא, אתמול זה היה אפילו. פגשנו איזה חילוני באיזה חנות, דיברנו איתו כמה מילים, אז הוא התחיל קצת להתגונן, שהוא לא דתי, אמר, אבל אני מניח תפילין, ככה, באור כזה, באור. אמרתי לו, אם אתה תשמע דרשה אחת, זה כמו אלפי פעמים להניח תפילין. כל יום תעשה לך דרשה אחת על הדרך, כמו אלפי פעמים להניח תפילין. אז השאלה עכשיו, מה הוא חשב? הוא התלהב מזה, או שירד לו החשק? אמר, מה, אני כל כך מתלהב, מצווה אחת תפילין, זה בא, נתן לי, תשמע דרשה אחת ביום, יהיה לך כבר עשרות אלפי מצוות, אז מה אני עכשיו מבזבז את הזמן שלי על תפילין? אז התשובה היא, תפילין זה מצווה מיוחדת, אותי, והיה לאות על ידיך. ליהודי יש שלוש אותות, שזה מופיע במילה שבת. שין, בית, תף, שבת, ברית, תפילין. שין זה שבת, בית, ברית מילה, תף, תפילין. אלה שלושת המצוות בתורה שנאמר עליהם אות. והיה לאות על ידיך, והיה לאות בבשר אורלתכם, כן, אותי בני וביניכם, זה על השבת. ויהודי צריך שיהיה בו שני סימנים כל יום שהוא יהודי. על פי שני עדים יקום דבר. אז בימות החול שלא שומרים שבת, יש ברית מילה ותפילין, זה שתי אותות. בשבת לא מניחים תפילין, יש ברית מילה ושבת. ככה יוצא שכל החיים של האדם, שבתות וימי חול, יש בו תמיד שתי עדויות בכל יום שעולים לשמיים ומעידים עליו, זה שייך לעם ישראל. ואכן שבן אדם מפסיק לשמור שבת, או שאף פעם לא שמע, כתוב בשולחן ערוך שהוא בעצם מוציא את עצמו מעם ישראל. הרי הוא כגוי לכל דבר לא עלינו, וזה הרבה לא יודעים. הרבה אנשים ששמעו את זה במהלך השנים השתגעו, אומרים לי, מה? עד כדי כך? רק הם צריכים לדעת שהשבת ניתנה לעם ישראל לפני מתן תורה. שבלי השבת אי אפשר בכלל לקבל את התורה, שזה הבסיס של כל הבניין. שבאים עכשיו להתחיל בבנייה, קודם כל עושים יסודות. זה היסודות של כל היהדות, שמירת השבת. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ברית נצחית. ביני ובין בני ישראל, אות היא לעולם. זה לא פשוט, זה מילים של בורא עולם. מי שמבין, הרבה פעמים שאנשים מסורתיים, הם עושים קידוש, הם לא מקשיבים פעם אחת ב-20 שנה מה הם אומרים. פעם אחת אם הם לא מקשיבים ביסודיות, היין היה נופל להם מהיד והיו מתעלפים. הבעיה שאנחנו כמו רובוטים, אומרים, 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 ולא חושבים. אם בן אדם ישים את ליבו ומחשבתו במה שהוא אומר, הוא מיד מתעלף. מה זאת אומרת? אני עוד שנייה אדליק טלוויזיה. הרי הרגע אמרתי, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ביני. מי זה מדבר כאן? בורא עולם, מלך מלכי המלכים, בורא כל העולמות, לא רק את העולם שלנו, יש עולמות עליונים. ביני ובין בני ישראל, אות אי לעולם, זה הקשר, זה התקיעת כף. מה זה ידיד? יד ויד, י' ד' י' ד', ידיד. שני אנשים לוחצים יד, וזה הופך קשר ביניהם, ידידות. יד ויד, יוד זה 10, דלת זה 4, 14, ועוד 14, כוח. הכוח של היהודי זה הקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא. בלי זה אין לו כלום, לא שווה כלום. כל העולם הזה, כל קיום כדור הארץ,
הוא כל כולו מתנועה של האטומים שהקדוש ברוך הוא מניע כל שנייה ושנייה. אם הקדוש ברוך הוא מסלק לרגע את ההשגחה שלו בעולם, כל המסה של כדור הארץ זה פחות ממסטיק עגול. הנה, זה. כל כדור הארץ, כל הבניינים, כל ההרים, כל מה שיש פה, אם מסתלק את תנועת האטומים, כל זה זה יותר קטן מהקלמנטינה הזאת. אז תשאלו איך זה יכול להיות. הבן אדם עכשיו נוסע במנהטן, רואה בניין 100 קומות. ענק, מסמות, כל כך הרבה שיש וחלונות וקרמיקות. מה זה כל זה? כל זה, זה אפילו יותר קטן מבוטן. רק תנועת האטומים היא כל כך מהירה, אי אפשר לדמיין את מהירות, את מהירות התנועה, אז בכל רגע ורגע יש לך דמיון שבאמת יש בניין. אני אתן לכם דוגמה למה זה דומה. אם עכשיו אדם יש לו פה וינטלטור, לוינטלטור יש 4 זרועות, שזה בצורה של X, נכון? צורה של X, 4. עכשיו שהוינטלטור עומד, כולם רואים שזה 4 זרועות. אם ילחצו עכשיו על 1, הוא יסתובב לאט, עדיין רואים שזה 4 זרועות. אם ילחצו על 3, עכשיו זה כבר מהירות אדירה. מה רואים? רואים עיגול מלא. לא רואים 4 זרועות, רואים עיגול מלא, אבל אין עיגול מלא, זה אשליה אופטית. ככה זה כל העולם. הקדוש ברוך הוא עשה עולם קטנצ'י, כמו מסטיק, קטן, כלום. ככה ביד של בן אדם אפשר להחזיק את כל העולם. וכל מה שאתה רואה זה הכל תנועה מהירה מאוד. כל חומר, אתה חותך אותו, האטומים זזים בפנים כל הזמן, הכל. כל החומר זה הכל אשליה אחת גדולה. כל הגוף של האדם, אדם קוברים אותו, מורידים את הגופה לקבר, לא עלינו, כולם צורכים, כולם בוכים. הגופה הזאת שירדה עכשיו לקבר לא שווה מחיר של מלון, אבטיח. כל הגופה, אם תחבר אותה במעבדה כימית, מים, חמצן, ממן, ברזל, מלחים, מינרלים, כל מה שיש בגופה, $3. מנה פלאפל עולה יותר. מכל הגופה שלך, עם כל היופי שלך וכל המיליארדים שלך בבנק. שמורידים את הגופה לקבר, לא שווה מחיר של מנה פלאפל. והרי כולם מבינים שאם מישהו רצח לי שהוא לא טובים על מנה פלאפל, כן? לא מבקשים, השיחה לעורך דין עולה יותר. לא מבקשים $3, טובים במיליונים, במיוחד באמריקה זה עשרות מיליונים. למה? כי כולם מבינים שהאדם הוא מעבר לחומר. אף אחד מעולם לא תבע על מה שבאמת הגוף שווה. פעם היה מעשה שאחד הוריש לבן שלו את הנעליים של הגאון מבילנה. עכשיו הנעליים האלה היו נראות מצ'וקמקות, מה זה, שקרועות כאלה, והיה להם ריח של עובש. ומה זה, אז בא איזה מישהו לנקות שם, ראה את הזוג נעליים האלה, זרק אותם לפח. חזר אבא לבית, אומר לו, איפה הנעליים שהיו פה? אומר, איזה נעליים אלה, מה אתה עכשיו מחזיק פה גרוטאות? זרקתי אותם לפח. הוא מסכן הלך, פתח את הפחי זבל, שבוע חיטט, בא למקום המרכזי, חיטט בפחים. אומרים לו, מה אתה אכפת לך מזוג נעליים קרועות? אומר, מטומטמים שכמותכם, זה לא זוג נעליים, זה נעליים שלבש אותם האיש הכי חשוב בכדור הארץ. דבר שלא היה דוגמתו כמעט 1,000 שנה. הגאון מווילנה עם הראש, בתוך הראש שלו היה מוח בגודל של תפוח. כמו אצלנו, המוח הוא אותו גודל פחות או יותר. אבל הוא יכל לכתוב את כל התורה ברוורס. 304,805 אותיות. לא היה מוח כזה, אולי 1,000 שנה לא היה כזה דבר. זה היו כמה כאלה, היה להם איזה מוח מיוחד כזה, שאפילו מחשב ענק לא יכול להגיע לביצועים של הראש שלהם. הם השתמשו כנראה בכל הכוח של המוח. אנחנו כמה אומרים המדענים משתמשים ב-2%, 3%. כנראה שהאנשים האלה השתמשו בהרבה יותר. לא רק זה, פעם אחת היה מעשה שבא איזה פרופסור חילוני מאיטליה, הוא שמע כל הזמן היהודים האשכנזים באירופה שהיו רוצים לדבר על הגאון מווילנה, לא היו אומרים רבי אליהו מווילנה או הגאון מווילנה. היו אומרים הגאון, הגאון, הגאון. אז החילוני, הפרופסור הזה, נהיה סקרן. מה זה כולם אומרים הגאון, הגאון, הגאון? בא שאל איזה חרדי אחד, תגיד, מי זה הגאון הזה שאתם כל כך מדברים עליו?
אמר לו, או, זה יושב בווילנה, זה משהו מדהים. מעולם הוא לא מפסיק ללמוד, הוא בקושי ישן. זה דבר שלא נראה כדוגמתו. אמר לו, אני רוצה ללכת לראות אותו. אומר לו, אתה חושב שיש לו זמן של אנשים כמוך? אומר לו, אני בכל זאת ילך. אומר לו, אתה תלך לריק. לא היה כמו היום, רכבות, מטוסים, היו צריכים ללכת עם איזה סוס, חמור, ושבועות ימים להגיע מאיטליה לווילנה, כן? הוא הלך באונייה, הגיע, אחר כך בא עם כרכרה, הגיע סוף כל סוף לבית של הגאון מווילנה. עמד שם איזה תלמיד, אמר לו, מצטער, הרב, לא, אין לו קבלת קהל, זה לא עכשיו איזה, כן? אין זמן להיכנס. הוא אבל, איך אומרים, הוא היה פיקח, הקדים תרופה למכה. הוא כתב 70 שאלות על נייר, שאלות הכי קשות שיש, על החיים, על פילוסופיה, על הגוף, על הנשמה, עולם הבא, כל הדברים שמתעניינים בהם כולם. אמר לו, הקיסר באיטליה שלח אותי, אמר לי, אם אני לא מביא לו תוך חודש תשובה על 70 שאלות האלה לפי היהדות, הוא מגרש את כל היהודים. אז התלמיד אמר, טוב, זה כבר פיקוח נפש, אני אצטרך להפריע לרב. הכניסו אותו לגאון מווילנה, זה פרופסור מאוניברסיטה מאיטליה לפני 200 שנה. אמר לו לגאון מווילנה, כבוד הרב, יש כאן 70 שאלות קשות מאוד, שקשה לדעת את התשובה עליהן, שואלים את זה הקיסר, וזה פיקוח נפש, הוא חייב לקבל תשובה מה היהדות אומרת על השאלות האלה. אז הגאון מווילנה היה שקוע בגמרא ככה עם המנורת נפט שלו, אמר לו, תקרא את השאלות, תקרא. אז הוא התחיל לקרוא, אמר לו, תקרא את השאלות. אז הוא קורא שאלה ראשונה, מסתכל על הרב, אומר לו, אם היה, תמשיך, תמשיך. הוא בכלל שרקוע, בכלל בגמרה. הוא קורא שאלה שנייה, הוא עושה לו, תמשיך, נו, מה אתה מפסיק? תמשיך. קורא שלישית, חמישית, עשירית, 20, 30. אומר לו, אם היה, עד הסוף, תקרא הכל. קרא את כל 70 שאלות. הפרופסור אמר, טוב, כנראה הוא רוצה לשמוע קודם כל את כל השאלות. אחר כך נעבור אחת אחת, לא? יגיד לי מה לכתוב. אחרי שהוא סיים את כל 70 שאלות, אמר לו, טוב, אתה מוכן לתשובות? אומר לו, כן. אומר לו, התשובה לשאלה 1, 7, 15, 29, 46, עיין, ישעיה, פרק חף, פסוק, י' ב' עד פסוק זה. עיין, ספר בראשית, כך וכך. עיין, ספר ויקרא, כך וכך. גמרא, מסכת בבא מציעא, עמוד כך וכך, מסכת קידושין כך וכך. תוך 10 דקות נתן לו את כל המקורות, הכל מהראש, לכל 70 שאלות, והפרופסור האיטלקי הזה שהעיד על המעשה, התחיל לראות. ככה אומר לו, מה? זהו. אומר לו, זהו, קיבלת תשובות לכל 70 שאלות. אחר כך שהפרופסור יצא, אמר, עכשיו אני הבנתי מה זה גאון. חשבתי, אני גאון, פרופסור באוניברסיטה. אני לידו כמו קוף. זה דרך אגב, הוא היה יותר מדי מחמאה, גם זה הוא לא. כי זה מוח כזה, איפה היה? אז הנעליים של אחד כזה שוות הון. הון, את הכיסא של חכם עובדיה מכרו ב100,000 שקל. אני דעתי הוא כבר שווה 200 היום. ואם נחכה עוד 10 שנים, יהיה שווה גם מיליון. למה? גדולים צדיקים במותם יותר מבחייהם. אבל האנשים הפשוטים, נפטרים מן העולם, הם לא צדיקים גדולים. לכן הם צריכים הזכרה, ושיבואו משפחה, וישבו, ויהיה דברי תורה, כי זה עוזר מאוד לנשמה. זה מביא לנשמה נחת רוח. הגמרא אומרת שהתנאים דיברו ביניהם, האמוראים, אז אמרו, אני חושב שזה היה רב שמואל לרב שילת, הוא אמר לו, כשאני ייפטר מן העולם, תעמיד את כל הישיבה, ושיגידו עליי הספד, כי אני אהיה שם עליכם, ואני אשמע את כל מה שאתם מדברים עליי. זאת אומרת, רואים שלנפטר יש מאוד נחת רוח מזה, שמדברים, א', מדברים עליו דברים טובים שהוא עשה, וב', שאומרים דברי תורה לעילוי נשמתו, זה מאוד, מאוד מאוד עוזר. גם מי שהיה צדיק דרך אגב, וכבר נמצא בגן עדן, אפילו שם זה מעלה אותו יותר במדרגות, ככה אומר הארי הקדוש, בעזרת השם. אז הנה לנו דוגמה עכשיו למה שדיברנו. עכשיו אנחנו נמצאים כרגע במצב, המצב בעולם כרגע הוא סופר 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 קריטי. ממש קטסטרופה המצב. אתם אולי ברוך השם בארץ כבר מתחילים לצאת מהחושך אל האור.
וברוך השם כמות המתים ירדה פה כמעט לכלום, ברוך השם השתבח שמו על הנס הזה. מה שנפטרו כאן לסביבות 6,300 איש בשנה וחודשיים מקורונה, בברזיל נפטרים ביומיים עכשיו. כל יום בסביבות 3,000 ומשהו אנשים מתים, מקסיקו, מקומות כאלה, אירופה, מדינות מתקדמות. פה השם ריחם, הביאו לכאן מיליוני חיסונים, זה בלם את המגפה. אם לא היה קורה מה שקרה עם החיסונים, להערכתי היו נפטרים כאן מאות אנשים ביום. כי זה כבר הגיע ל-96 איש ביום, וזה כדור שלג, אתם יודעים. זה עוד שבוע כבר נהיה 150, ועוד שבוע זה נהיה כבר 300, ועוד שבוע זה נהיה 700 כבר, ועוד שבוע זה נהיה 2,000. היינו מגיעים חס וחלילה למצב של ברזיל או מקסיקו, וחס וחלילה, חס ושלום, מי יודע אם לא היה כאן 100,000 לוויות עד עכשיו. והשם ריחם ונתן לביבי פיקחות לנדנד למנכ״ל הזה, להתקשר אליו 30 פעם, להעיר אותו באמצע הלילה, לנגן לו על זה שהוא יהודי, ועוד ממשפחה של ניצולי שואה או קורבנות שואה, אני לא זוכר. ההורים שלו היה בסלוניקי, שם הנאצים הגיעו והרגו שם 60,000 יהודים ספרדים, הרגו ביוון. והוא כנראה משושלת של משפחה יוונית, והוא בסופו של דבר נתן לישראל את החיסונים לפני שהגיע לארצות הברית. האמריקאים יוצאים מדעתם, שואלים איך זה ייתכן כזה דבר, שחברה אמריקאית פה, שבתוך אמריקה, נתנו למדינה זרה חיסונים ואנחנו פה מתים. רק פה בארץ לא כולם מכירים טובה לצערנו הרב. במקום להגיד כל הכבוד, אשריך שהיית שליח, לא מכירים טובה. אם היה כל כך הרבה חס וחלילה מתים, אולי הם מדברים אחרת. אבל ברוך השם זה כמובן הכבוד והערכה והכרת הטוב בראש ובראשונה לקדוש ברוך הוא. רק מה? יש שתי סוגי אנשים בעולם. יש אנשים שהקדוש ברוך הוא משתמש בהם לעשות טוב לעולם, ויש אנשים שהוא משתמש בהם לעשות רע בעולם. אבל הוא לא עושה את הרע בצורה ישירה, הוא מפקיד אותם בידי השטן. אני יש לי דרשה שלמה, שעה וחצי, שעתיים, חיילים של השם לעומת חיילים של השטן. ברגע שאדם עושה פעולות שמוצאים חן בעיני הקדוש ברוך הוא, אז האדם הזה, הקדוש ברוך הוא משתמש בו לעשות עוד דברים טובים. מגלגלים זכות לידי זכאי. ומצווה גוררת מצווה. בן אדם עשה משהו טוב, אפילו שבן אדם הזה לא נחשב צדיק. למשל נתניהו הוא לא שומר מצוות, זה לא סוד, הוא לא שומר שבת, הוא לא איזה אדם שומר מצוות. אבל עשה כמה דברים למען עם ישראל, איך אומרים, עשית משהו טוב, נגלגל לך עוד זכות. ובסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא משתמש באנשים מסוימים לעשות טוב בעולם, ומי שחלילה אפיקורס ורשע ושונא תורה ושונא דתיים, וכל הדברים האלה שאנחנו רואים לצערנו הרב בכמויות אדירות פה בארץ, הם מופקדים בידיו של השטן, והשטן משתמש בהם לעשות את תפקידו בעולם. צריכים להבין, השטן הוא מלאך, הוא רובוט מתוכנת, כמו מחשב. המחשב עושה מה שתכנת אותו. המחשב אין לו הבנה, רגשות. השטן יש לו תפקיד, תפקידו להחטיא את האנשים, לגרום לאדם ללכת אחר התאוות שלו, לגרום לאדם ללכת אחרי גזל וחילולי שבת ולשון הרע ורחילות וכל מיני דברים שהקדוש ברוך הוא שונא אותם, אם זה חוסר צניעות, גילוי העריות, עבודה זרה, מידות רעות, כעס, קנאה, תאוות, כל מיני מאכלות טרפות. זה תפקידו של השטן. השטן יש לו תכונה, הוא אף פעם לא מסתפק בקצת. תפקידו, הוא עושה אותה מאוד, הוא מאוד נאמן לקדוש ברוך הוא. אם הוא יכול להחטיא אותך במצווה של 50%, או יכול להחטיא אותך במצווה של 80%, הוא לא הולך על 50. הוא הולך על כל הקופה. אין אצלו פשרות. לכן ככה זה השטן. רק לפעמים השטן יודע שהאדם לא ייפול. למשל, הוא מביא לו לעשות עבירה עם אישה נשואה. זה עונש מוות. קרת לנשמה לבחור ולבחורה. וברגע שקרה כזה דבר, היא אסורה על בעלה. נגמר הבית, נשבר הבית, חורבן נוראי. חורבן נוראי, כן? וזה הורס את עם ישראל כזה דבר. זה עבירה מהחמורות ביותר בתורה, אפילו יותר גרוע מרצח. בעיני השם, בעיני העם, עוד ייתנו לה תוכנית טלוויזיה. יהפכו אותה לסלבריטי. יעמדו בתור לקבל מן החתימות בגלל שהיא נאורה.
אבל בעיני הקדוש ברוך הוא זה דבר חמור ביותר. ולכן, שקורה כזה דבר, זה... אי אפשר בכלל לדמיין כזה חורבן. עכשיו, הקדוש ברוך הוא לא בא לאדם שומר מצוות ומפיל אותו בכזה תיק מיד. קודם כל, מתחילים לעשות לה איזה טובה, ואחר כך ככה, ונתקע אוטו. זה תהליך. בונים את זה בשלבים. עוד קצת, אחר כך עוד קצת, אחר כך עוד קצת. לאט לאט, כל פעם אתה עושה עוד צעד אחד לכיוון שלילי. הצעד אחד זה לא נורא. אדם לא מרגיש, כמו אדם שמפסיד כסף. אם הוא מפסיד כל יום 20 שקל, 50, 70, אחרי שנה זה מצטבר סכום גדול. כל יום כמה שקלים, כמה עשרות, כמה מאות שקלים בשבוע, הוא לא מתמוטט. אבל אם במכה הוא מפסיד מיליון שקל, אז הוא נשבר. אין לו כבר חשק לעשות כלום, עזוב אותי מהכל, ולא, כבר לא קם מהמיטה, נכנס לדיכאונות, סמים, לא יודע מה. לפעמים ברחמים של הקדוש ברוך הוא מכה את האדם בקטנות קטנות, עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, כדי שלא יישבר סופית. לסיכומו של דבר, אנחנו אמרתי, אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה שהיא סופר קריטית בשביל עם ישראל. זה תקופת הסינון הסופי. יש תקופה לפני ביאת משיח שכתוב בגמרא באחרית הימים, אחרית זה סוף, בסוף הימים, אנחנו כבר נמצאים בסוף הימים. איך אנחנו יודעים? מבריאת העולם ועד סופו, העולם נקצב לו 6,000 שנה. מבריאת אדם הראשון ועד היום, כמה שנים עברו? 5,781 שנה. זאת אומרת, אם לוקחים 6,000 שנה, כנגד כל יום בבריאת העולם, הקדוש ברוך הוא נתן 1,000 שנה בבריאה. יום ראשון 1,000 שנה, יום השני 1,000 שנה. אז 5 ימים עברו, זה 5,000 שנה. נכנסנו ליום השישי, שזה לפני שבת. כמה הזמן עבר מתוך היום השישי? 3/4, נכון? 750 שנה זה 3/4 יום, זה 18 שעות. אנחנו עכשיו ברבע האחרון של הבריאה, מתוך 24 רבעים, נכנסנו לרבע האחרון בבריאה. כמה זמן? 31 שנה אנחנו כבר ברבע האחרון. כל רבע זה 250 שנה. זאת אומרת, 10% מיום השבת כבר אנחנו פה. זה ממש קבלת שבת. זה אוטוטו נשמע את שופרו של משיח. עכשיו, יש כאלה אומרים, מה הוא מבלבל זה? שופרו? מה? יש שופר בכל העולם, זה פסוק מפורש. ביום ההוא יתקע בשופר גדול, כל העולם ישמע את השופר הזה. מי שמכם מסתפק, אני לא יודע אם אתם קצת ערים למה שקרה לפני שנה, שנתיים, כל עיר ועיר בעולם, בהרבה ערים בעולם, פתאום שמעו שופר מן השמיים. יש על זה מאות סרטונים ביוטיוב, אתם לא צריכים להאמין לי. באוקראינה, בכל מיני מדינות באירופה, בארצות הברית, בארץ, אנשים הולכים ברחוב, פתאום שומעים כל שופר חזק מאוד בוקע מהשמיים. באמצע! ערים, ברוסיה, בכל מיני מקומות, עומדים ככה, מצלמים עם הפלאפונים, ושמים את זה במהדורות חדשות, ואף אחד לא מבין מה זה הכל שופר הזה. כל העיר, שופר. זה לא עכשיו איזה סירנה של משטרה חולפת. כולם עומדים במרפסות, ומצלמים, ולא יודעים מאיפה מגיע הכל שופר הזה. הקדוש ברוך הוא מצחצח כלים, זה נקרא. איך אומרים, התזמורת לפני שמתחילה, יש חזרות, מכוונים את הכלים, זאת אומרת שולח את התזכורת האחרונה לפני שיגיע התקיעה הסופית. כתוב שיבוא אליהו הנביא ויכריז על הגאולה וכו', ואתם יודעים, כתוב פסוק מפורש, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא, ביום השם הגדול והנורא. מה, איך אליהו הנביא? אליהו הנביא נפטר לפני 2600 שנה. אליהו הנביא כבר, הוא כבר בעולם הבא 2600 שנה. מכאן אתם רואים שאדם שנפטר, אין כזה דבר ביהדות מת. אין כזה דבר מת. מת אפשר להגיד על בעלי חיים, כי אין להם נשמה אלוקית. אבל כל יהודי ואפילו גויים, יש להם נשמות ונפש. והאנשים האלה בינתיים חוזרים בגלגולים, הנשמה נכנסת בגוף חדש, יורדת לעולם, יש לה עוד 70-80 שנה, נגמר. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, שולח אותו עוד פעם בגלגול. ככה אנשים חוזרים פה בגלגולים. יש כאלה, לא חוזרים בגלגולים. הולכים לכל מיני מקומות שמיועד להם בשמיים לפי המעשים שלהם. אבל מי שעדיין חוזר בגלגולים, כמו כולנו כמעט פה, סימן שהקדוש ברוך הוא עוד לא התייאש מאיתנו סופית.
זאת אומרת, לא עברנו את הניסיון שהיה לנו בגלגולים שעברו, אבל הוא החזיר אותנו שוב לעולם, סימן שעוד לא נסתם עלינו הגולל. כל עוד אנחנו חיים, עוד אפשר לתקן. מי שכבר נפטר, הוא זקוק לציבור, לבנים שלו שיגידו קדיש, למשפחה שלו שיתנו צדקות עבורו, לעשות קבר ב-100,000 שקל עם שיש מפואר מיובא מאיטליה, זה שטויות. זה לזרוק את הכסף לפח. החפץ חיים אמר, אם אנשים היו יודעים בעולם האמת מה חשוב באמת, לא היו מבזבזים שקל אחד על הדברים האלה. מה זה מועיל לנפטר שעשו לו עכשיו איזה שיש יפה עם תמונה? מה זה מועיל לו? בעולם האמת צריכים תורה, צריכים שיממנו תורה, הולכים לישיבה, תלמד לעילוי נשמת אבי כל השנה, שימו 10 אברכים מהבוקר עד הלילה, תורה, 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 כל יום עושים לו איזה מיליון מצוות, מגיע לו לשמיים, הופך את הקערה לצד החיובי, ואם הוא כבר היה בצד החיובי, אז עוד יותר חיובי. אין לדבר סוף, אין סוף לכמה אדם יכול לעלות. וזה רק אחרי שאדם נפטר, הוא זקוק לחסדים של אנשים אחרים. אבל אדם חכם הוא לא מחכה שיעשו לו דברים לעילוי נשמתו. כבר בחייו הוא מכין לעצמו את העולם הבא. אם זה על ידי תורה וצניעות ודרך ארץ ותיקון המידות. צריכים לדעת רבותיי, ביהדות יש כמה דברים שהם חשובים מאוד. כדי להצליח בחיים, צריכים להצליח מבחינה רוחנית. מבחינה גשמית זה שטויות, הבל הבלים. אם תעזוב את העולם עם 1,000,000 שקל או 500,000,000 שקל, שום דבר, אין הבדל. בסופו של דבר אתה נהפך לחול וגל עצמות. זאת אומרת, שום, להפך, כמה שאתה יותר עשיר, יש לך יותר צער שאתה נפטר. אם אתה נפטר עם מיליונים רבים של כספים מושקעים כל מיני מקומות, ואתה באמצע עסקאות, ויש לך חשבונות סודיים, והכבאת כל מיני כספים מזומנים בכל מיני בונקרים, ועכשיו פתאום הלכת מן העולם בהפתעה, הצער שלך הוא אינסופי. קודם כל אתה אומר, תנו לי לפחות לחזור ליום, לחלק את הכסף לקרובים, לפחות לסדר צוואה, לפחות לסדר את העניינים האלה, וקחו אותי, עוד יום. מאוחר מדי, אדוני. עבר זמנו, בטל קורבנו. האדם שאני נפטר, הוא לא התגעגע כל כך לעולם הזה, אין לו שקל. אדרבה, חובות לפה, חובות לשם, הוצאה לפועל, דופקים לו בדי, אומר, לפחות נפטרתי מזה. אין לו צער גדול, אבל השיר עכשיו הוא באמצע איזה עסקת נדלן. אחרי שהשקיע בשלוש שנים, הרק את עצמו, פגישות, מריבות, ויכוחים, בתי משפט, סוף סוף הגיע לכיוון הסיום הפרויקט, לקחו אותו מן העולם. איזה צער. וואו, תנו לי לפחות עוד חודש לגמור. ולכן האדם שמבין את העולם יודע שהעולם הזה הוא כערף עין. מה שתשאיר פה מבחינה חומרית זה שום דבר. מה שחשוב זה אם אתה בא לשמיים. צריך לעלות, מי יעלה בהר השם? כתוב שבעלותך לראות את השם אלוקיך בהר הבחירה. איש, כל אחד שמגיע לא יבוא בידיים ריקות, כן? אסור לבוא בידיים ריקות. מה שמה, אתה חייב לבוא עם הרבה תורה ומצוות וגמילות חסדים. והגמרא אומרת שיבוא המשיח, מה יעשה אדם וינצל מחבלי משיח, גוג ומגוג, שזה כמו צירי לידה של אישה, לפני שהיא יולדת יש לה חבלי לידה, וכמה שיותר מתקרב התינוק, ככה הסבל גדל. כל שנייה מכה, עוד שנייה, עוד שנייה התקפה, עוד ציר, עוד ציר, ממש רגע לפני הגאולה שהתינוק יוצא לאוויר העולם, זה שיא הסבל. ואז באה הנחלה, כביכול הישועה. אבל כמה שמתקרבים לקראת המועד, יש יותר חבלי לידה, יותר צילים, יותר צירים, והאדם יותר סובל. למה זה? לפני השנייה הסופית, יש את הזעזוע הגדול. ככה יהיה חבלי משיח. לפני ביאת משיח כתוב, שהקדוש ברוך הוא יזעזע את כל העולם. במלחמת גוג ומגוג, כל העמים יירשו ויגשו ויריבו אחד עם השני. ואנחנו רואים היום כבר מה שקורה בעולם, שימו לב. בארצות הברית ועכשיו עם רוסיה ומתחממים העניינים ולא יודעים מה יוליד יום. כל רגע ורגע משהו חדש יכול להיות. אני רוצה לקרוא לכם את דברי הנביא צפניה. תראו מה הוא אומר, הנביא צפניה. הוא אומר ככה, לכן חכו, חכו לי, נאום השם, ליום קומי לעד, כי משפטי
לאסוף גויים, לקבץ ממלכות, לשפוך עליהם זעמי. 2000 שנה ימינו אתכם האנטישמים האלה, שונאי ישראל. יגיע הזמן שאני דן כל אחד ואחד על מעשיו. יש לי סבלנות, אני לא נמהר ולא פזיז. הכל מוקלט, כן, כתוב עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. בשביל מה? מה הקדוש ברוך הוא נהנה לכתוב ספר זיכרונות על כל אדם ואדם, כל פעולה שהוא עושה בחיים, מה משעמם לו? בשביל מה הוא כותב כל פעולה, כל דיבור, כל מעשה? הכל מוקלט, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. אז אומר הנביא, ממשיך ואומר, לאסוף גויים, לקבץ ממלכות, לשפוך עליהם זעמי כל חרון אפי, כי באש קינתי, באש קינתי כל הארץ, כן? והנביא מדבר כאן, כמו שאנחנו יודעים, על ימות המשיח, שיבוא המשיח, רגלי מבשר, רגלי מבשר בהר השם, שבא לבשר את הגאולה. אבל מה יהיה אז? כתוב בנביא זכריה, שיתחיל המצב הזה, שני שליש מהעולם ייכחדו, בתוך 12 דקות. זה 5 מיליארד איש. עכשיו העולם איבד בסביבות 3-4 מיליון איש מהקורונה. ותראו איזה תוהו ובוהו. כל העולם תוהו ובוהו. מה עכשיו העולם יעשה שפתאום בתוך 12 דקות ילכו 5 מיליארד? והשליש הסופי ייקח חודשים שהקדוש ברוך הוא יסנן אותם לאט לאט, מי יזכה להישאר ומי לא. ואז תהיה תחיית המתים, ורבים מישני עפר יקיצו, אנשים יצאו מהקברים, ופתחתי את קברותיכם והחזרתי לכם את נשמותיכם, יש פסוקים מפורשים על זה. והאדם עכשיו פתאום יוצא מהקבר, ואחרי 1,000 שנה, אחרי 500 שנה, אחרי 100 שנה שהוא קבור שם בקבר, השלט שלו קורן עצמות ואור, והקדוש ברוך הוא מחזיר בו את הנשמה, והוא מנער את החול, הוא יוצא מהקבר, בדיוק נראה כמו שהיה בחייו. כולם עומדים, מנערים את האבק, ורבים מישני עפר יקיצו. והוא פתחתי את קברותיכם, זה פסוקים בתנ"ך, זה לא צחוק. ולמה רבים? אומרים חז"ל בגמרא, רבים אבל לא כולם. לא כל אחד יזכה לקום בתחיית המתים ולראות את הגאולה הסופית ואת בניין בית המקדש השלישי. וכתוב שברגע שזה יקרה, אחרי גוג ומגוג, לא יישאר רשע אחד בעולם. לא גוי ולא יהודי. אחד רשע לא יישאר בעולם. רק צדיקים, יהודים וגויים צדיקים, רק אלה יישארו. ולא יהיו עוד מלחמות, לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה, וגר זאב עם כבש. כל העולם יהיה בשלווה, הכל, לא יהיה מחלות, אף אחד לא יהיה מוגבל, מעדנים מצויים כאפר, אף אחד לא מת, אין יותר מוות ואין יותר ילודה גם, אין יותר גלגולים, לא מגלגלים יותר אנשים, נגמר, החשבון הסופי בוצע, כל מי שהיה לו זכות נשאר בחיים, ומי שמהנפטרים קם לחיים, ומי שהיה רשע, חשב אנחנו ניקה אותו מן העולם, ומי שהיה רשע בגלגולים הקודמים וכבר נקבר, לא קם בתחיית המתים. והעולם נשאר אך ורק עם צדיקים. עכשיו אני אתן לכם דוגמה. מה זה נקרא צדיק או רשע? צדיק זה ורשע, שאומרים על בן אדם שהוא רשע, בארץ מפרשים את זה לא נכון. אם עכשיו אתה בא למי שאומר לו איזה רשע אתה, הוא מבין שאתה אומר לו איזה בן אדם רע אתה, אכזר, אלים, תקיף, לא נוח להיות בחברתך. ככה הוא מפרש את המילה רשע. בתורה המילה רשע ורע זה לא אותו דבר. רע זה אדם שהוא, כמו שאמרנו, אלים וגס, תוקפני, פוגע באנשים, מידות מושחתות, זה נקרא רע. מה זה רשע? האדם הכי נחמד בעולם, כולם חביבים אותו, חבר'ה מן, נעים הליכות, אתם שומעים? אבל מה? מחלל שבת, מלווה בריבית, לא מניח תפילין, אוכל טרף, דברים שהרבה מאיתנו עושים לצערנו הרב. זאת אומרת, רב ורשע זה לא אותו דבר. אתה יכול להיות אדם טוב לב, אדם שמתים עליו כולם,
ואתה בעיני השם נחשב לא עלינו רשע. לעומת זאת, אתה יכול להיות אדם שיש לך לב קצת קשה, ואתה לא אדם הכי נחמד וחבי וחייכן ובעל חסד הכי גדול, אבל שומר מצוות, לומד תורה כל היום, מניח תפילין, מתפלל במניין, לא גונב מאף אחד, לא פוגע באף אחד, לא מתים עליך, אתה לא כזה חברמן, אתה מתבודד בפינה שלך עם הגמרא, לא מתים עליך בשכונה, אבל אתה בעיני בורא עולם צדיק. זאת אומרת, צדיק ורשע לא קשור לטוב ורע. יש אדם שהוא טוב לב והוא רשע, יש אדם שהוא רע לב אבל עבד על עצמו ונהיה צדיק. למרות שבטבעיות שלו אין לו לב כזה טוב. הבנתם? אז עכשיו... כאילו צדיק בעיני השם? בעיני השם, אך ורק בעיני העם. שחקן קולנוע הוא צדיק, שחקן כדורגל הוא צדיק, עומדים בתור מקבל ממנו חתימות, אבל בעיני התורה הוא מחטיא הרבים. 20,000 איש באו לאצטדיון וחיללו שבת בגללו, הוא צריך לשלם על כל ה-20,000. אז אדם כזה ודאי לא צדיק בעיני התורה. ואחד כזה יכול לחזור בתשובה? כל אדם יכול לחזור בתשובה, אפילו אחד שרצח 20 מיליון איש יכול לחזור בתשובה. היה אחד כזה, מי יודע? בהיסטוריה, מי היה אחד האנשים הכי רעים שהיו בעולם, רצח 20 מיליון איש ובסוף חזר בתשובה והתגייר? מי זה היה? נבוזרדן, שר הצבא של נבוכדנצר. נבוכדנצר היה היטלר של אותם ימים. היה לו שר צבא, שר הצבא שלו מי היה? נבוזרדן. עכשיו רבותיי, להרוג 20 מיליון איש היום זה לא כל כך קשה. יש פצצות, יש כימי, יש אטום, יש הרבה דרכים. אבל להרוג 20 מיליון איש לפני 2600 שנה, אחד אחד, זה משימה כמעט בלתי אפשרית. איך הם הצליחו להרוג 20 מיליון איש? כמה חיילים היו צריכים להרוג יום ולילה עד שמגיעים לכזה מספר? ואדם כזה... בסופו של דבר חזר בתשובה וגיירו אותו. תאר לך עכשיו בימינו, היה בא היטלר עם אח שימו, אחרי שהרג 50 מיליון איש בעולם, הוא בא עכשיו לבית דין בגרמניה, נכנס לברלין, אומר לרבנים שם, ברוך השם עוד נשארו כמה רבנים בעולם, אני עכשיו החלטתי לחזור בתשובה ואני רוצה שתגיירו אותי ותלמדו אותי א' ב' בגמרה. מה היו אומרים הרבנים? אתה אולי באמת איבדת את הראש שלך, אולי מהפחד עוד היום גיירים אותו, לא יודע. אבל תארו לכם כזה דבר, יכול להיות שיקרה כזה דבר, קרה כזה דבר. נבוזרדן בא, לא רק זה, האם יכול להיות שהאפיפיור יבוא ויחזור בתשובה ויתגייר? גם זה קרה. מי היה? יתרו. יתרו היה מומחה מספר אחד בעולם לכל העבודה זרה שהייתה. יתרו כהן מדיין, שומעים? אז יתרו בא והתגייר. האם יכול להיות שהפרוצה הכי גדולה בכדור הארץ תחזור בתשובה ותתגייר? גם זה קרה. זו התשובה לבחור שהיה פה. כל אדם ואדם יכול לחזור בתשובה, כל עוד הוא חי. בשנייה שהוא נפטר והנשמה יצאה לו מהגוף, אין יותר תקנה. עכשיו במה הוא תלוי? בבנים שלו. יגידו עליו קדיש, יגידו עליו משניות, ישלמו לתלמידי ישיבה ללמוד תורה עבורו, יעשו כל מיני דברים בעד הנשמה. עוד פעם אני חוזר, זה נחמד שעושים השכרה ומגישים אוכל ומשלמים אלפי שקלים על האוכל, זה לא מועיל לנפטר אפילו כמו שנייה של דבר תורה. מה שאנחנו כבר עשינו פה ברבע שעה 20 דקות האחרונות זה כמו 1,000 סעודות עכשיו שמגישים. שיהיה לכם ברור, שתבינו את ההשוואה. זה חשוב להגיד ברכות על האוכל, ואומרים גם בסוף ברכת המזון, ומגישים אוכל כשר, וכולם באו כאן לכבד את הנפטר, הכל טוב ויפה. אבל כל זה כפול 1,000 לא ישווה לדקה של תורה. צריכים לדעת את זה. זה כבר הגמרא אמרה. הגמרא אומרת, בן אדם אומר, ברוך הוא, ברוך שמו. 1,000 פעמים ברוך הוא, ברוך שמו, שווה פעם אחד אמן. מתמטיקה. אמן, 1,000 פעמים אמן שווה 1 אמן יהיה שמי רבה. 1,000 פעמים אמן שאומרים עכשיו בן אדם אמר 1,000 פעמים אמן, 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 שווה פעם אחת שאומרים אמן יהיה שמי רבה מברך לעלם לעלמי עלמיה יתברך.
ואלף פעמים, אמן, יש מרבה מילה אחת של תורה. עכשיו אתם מבינים מה זה בחורי ישיבות? שרואים בחור ישיבה צריכים להשתחוות לו, נשק לו את היד ברחוב. אם היה אמת בעולם, היו רצים, תן לי ברכה. מי, מה, מי את? מה, אני בן 20, אני מה ברכה? עזוב, אתה יושב כל היום, עוסק בתורה. תן לי ברכה מהזכויות שלך, יצא משהו. הגמרא אומרת, מי שחכם, היה רץ כל היום אחרי החכמים, לשרת אותם, לטפל בהם, לפחות ייקח אותי איתו לעולם הבא. שבא הרומאי לשרוף את רבי עקיבא, אחרי שחתכו את כל בשרו ממסריקות של ברזל, בן אדם, רב, היהודי הכי גדול בהיסטוריה של עם ישראל, רבי עקיבא. חתכו לו את כל הגוף במסריקות של ברזל, בן 120 שנה. אדם בן 120 שנה, כל הגוף שלו קווים של דם. תראו איזה אכזריים הם היו. מסוגלים לקחת את הרב בן 120, לחתוך לו את כל הגוף בחתיכות, בסכינים של ברזל. בסופו של דבר, הרומאי שעשה את זה, אמר לו לרבי עקיבא, נו, איפה אלוקיך? למה הוא לא עוזר לך עם כל התורה שלך? אמר לו רבי עקיבא, אם אני שכל חיי מסרתי נפש עבור הקדוש ברוך הוא ועבור התורה, למדתי ולימדתי וכל מה שעשיתי, על הקצת שעשיתי לא בסדר, תראה איזה עונש אני מקבל. תאר לך מה יהיה הסוף שלך שרוצח פה אנשים כל יום, הלא עוול בכפם. תאר לך מה מחכה לך. ויש עוד מעשה בתורה שהיה מעשרה הרוגי מלכות, שאמר לו הרב לרומאי שעטף אותו בצמר גפן, ולקח את התורה והקיף אותו עם כל הגליל של התורה. זאת אומרת, רבי חנינה בן תרדיון, נכון? אז רבי חנינה בן תרדיון, אז הוא הקיף אותו, שם הרבה צמר גפן ספוג במים, למה? כדי שהוא לא יישרף מהר. לקח את התורה, אתם מכירים אותה, היא גליל, אפשר לפתוח אותה 100 מטר אורך. הקיף אותו עם כל התורה, הוא עכשיו עומד בתוך עיגול שזה התורה, בינו לבין התורה הוא מילה צמר גפן, קוטנה, הציף את זה במים, והדליק עכשיו את התורה, והוא נשרף בתוכו. והוא אומר לו, עכשיו האותיות מתחילות ככה לפרוח, וכולם שם עומדים בוכים, והוא אומר לו, תגיד לי כבוד הרב, הרומאי אומר לו, אם אני אגביר עליך את האש, אני אשרוף בעוד כמה מקומות שתמות מהר, במקום שתמות בחמש דקות, תמות בחצי דקה, כן, פחות או יותר. מה לי? איזה שכר אני אקבל? אומר לו, אתה תגיע לעולם הבא. ככה אומר לו לגוי הזה. הגוי אמר לו, אם ככה, שרף אותו מהר, והגוי גם קפץ וחיבק אותו, וקפץ לתוך האש, וקנה את עולמו. על זה נאמר, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד. תראו מה זה. בזכות זה שהוא הטיב לרבי עקיבא, בדקה אחת, מי זה היה הגוי הזה? זה היה הורג אנשים, שורף אנשים, זה הקריירה שלו. חייל שמוציא אנשים להורג. עומדים, תופסים אנשים, תופסים צדיקים ושורפים אותם למוות. רגע אחד הוא מסר את נפשו עבור רבי עקיבא, קפץ, נשרף יחד איתו, והציל את כל ה-70-80 שנה עבירות שהוא עשה. אם אנשים היו יודעים מה זה תלמיד חכם, בחיים לא היו מבזים תלמיד חכם, בחיים לא היו עושים כל מיני כתבות פה נגד תלמיד, אנשים היו משתגעים. אתם יודעים, יש עדות, שם עוד זוכרים טוב טוב מה היה במדינות שלהם, איך היו מכבדים את הרבנים. אפילו שכבר יש ביניהם היום כאלה שכבר לא דתיים, איך שרואים חכם, משתנה להם כל ההתנהגות. למשל, החלבים. העדה החלבית בניו יורק היא העדה הכי מצליחה בעולם מבחינה כלכלית. ברוך השם, השם ברך אותם במאות מיליארדי דולרים, והם כולם טייקונים באמריקה, בכל העולם, יש להם בניינים ועסקים בלי סוף, אפשר לאמוד את העושר. והם, סוד ההצלחה שלהם, כבוד חכמים, מדהים. אתה בא לבית של חלבי שכבר מחלל שבת בכלל, שהוא כבר לא שומר מצוות בכלל. רק נכנס אצלו הרב, הוא רואה מישהו שזה רב, ספרדי, אשכנזי, לא משנה. רואה מישהו זקן, כובע, רב נכנס, חכם, חכם, תפדל, חכם, מהר, מפנה את המקום שלו. משרת אותו, מה החכם צריך? סוד ההצלחה שלהם, ככה הם ראו מדורות. אבל פה לא רק שלא מכבדים את החכמים, וזים אותם,
עושים תיאטרון בובות בטלוויזיה, עושים חיקויים של גדולי הדור. מסכנים האנשים האלה שממציאים את התוכניות האלה, אם הם היו יודעים כמה מיליוני שנה הם הסתרפו על זה בגיהנום, החיוך מזמן היה נמחק להם. הם לא יודעים מה הם מביאים על עצמם. זה יותר גרוע מה-80 שנה עבירות שהם עושים. הביזיון הזה שהם עושים לגדולי הדור, לוקחים את הרבנים הכי חשובים בעולם ועושים מהם כל מיני צחוק. גם זה כתוב, זה כתוב במסכת סוטה עמוד ב' שלפני ביאת משיח כתוב חוכמת סופרים תשרח, יבזו את החכמים ויראה חטא ימאסו, ישנו את החרדים. זה כתוב מפורש בגמרא לפני 2000 שנה, זה יקרה בדור האחרון לפני ביאת משיח. זה קורה עכשיו, זה לא קרה מעולם. אף פעם לא היה כזה דבר שבן אדם יבזה מישהו בגלל שהוא דתי. אפילו המשכילים שלפני 200 שנה שנלחמו בדת, שהיה חכם, דיברו בכבוד. לא, אבל היום זה כבר, אתם רואים מה קורה, ולצערנו הרב, הרוב העם נמשך אחרי זה. זה מושך את העם, זה משפיע על דעת הקהל. והנה אנחנו רואים את המציאות היום בארץ. חצי מהעם בעד יהדות. לא כולם דתיים, אבל חצי מהעם בעד יהדות. חרדים דתיים וחילונים מסורתיים. זה בדיוק חצי מהעם, 60 מנדטים. 59, כן? חצי מהעם שונאי יהדות. אין כבר אמצע. או שונאים תורה, שונאים דתיים, שונאים רבנים, שונאים הכל. כל מה שקשור ליהדות, שונאים. חצי חצי, העם מתחלק. איפה זה כתוב שככה יהיה? ככה הגמרא אומרת. לפני ביאת משיח, כתוב אין בן דוד בא, אלא בדור שכולו זכאי, או בדור שכולו חייב. אז שואלים, איך יקרה כזה דבר? לעולם לא יהיה דור שכולם בו רשעים, ולעולם לא יהיה דור שכולם בו צדיקים. תמיד יהיו צדיקים ורשעים בעולם. מה זאת אומרת בדור שכולו חייב? מה, כולם רשעים? כולם חייבים עונש? או בדור שכולו זכאי? מה, כולם צדיקים? זה לעולם לא היה ולעולם לא יהיה. זה כל בר דעת מבין. אף פעם לא הייתה מציאות שכולם רשעים, ואף פעם לא הייתה מציאות שכולם צדיקים. אפילו בדור ששמעו את בורא עולם מדבר בהר סיני, ונותן את הדיברות במעמד פומבי, מרדו בקדוש ברוך הוא מיד אחרי זה, 49 יום אחרי זה. משה עלה להר סיני, ירד, כן, ירד מהר סיני, מה הוא רואה? בי"ז בתמוז, עגל הזהב. זאת אומרת, כבר בדור ששמע את בורא עולם וראה את הניסים של יציאת מצרים, גם אז היו שונאי תורה. גם אז היו מה שנקרא בימינו שמאלנים. שנלחמו ערב, נלחמו במשה רבנו ועשו לו, איך אומרים, את המוות 40 שנה. אז אף פעם לא היה דור שכולם צדיקים, וכנראה גם אף פעם לא יהיה. אז מה הגמרא אומרת? הגמרא אומרת שיבוא משיח, יהיה דור שכולו חייב או דור שכולו זכאי. התשובה היא, לא מדובר על כל הדור, מדובר על האדם. או האדם יהיה כולו חייב או האדם יהיה כולו זכאי. לכן לפני שהמשיח יבוא, יהיו מאורעות בעולם שיסננו את האמצע. אלה שמה שנקרא מסורתיים, חצי חצי. מצד אחד נשקים מזוזה, מצד שני תורמים לכל מיני בתי כנסת, משלמים להכנסת ספר תורה, אוכלים כשר, אבל מחללים שבת. איך אתה מחלל שבת? הרי כתוב בתורה, מחלל שבת מות יומת ונכרתה הנפש ההיא מהמאה. מות בעולם הזה יומת לעולם הבא, לחיי הנצח. איך אתה לא פוחד? אבל מצד שני הוא עושה הרבה מצוות. אז הקדוש ברוך הוא יפעיל לחץ כבד על כל המסורתיים לפני הסוף לבחור צד. ואנחנו לנגד עינינו רואים כל שעה. יש מסורתי שמתחרד, חוזר בתשובה, מתחזק, מחליף את האור החיים המקולקל שהיה לו, ובעד הסוף. ויש מסורתי שנהיה לגמרי שונא תורה, לגמרי נגד, לגמרי אנטי, עזוב אותי, לא רוצה לשמוע, נגד כל דבר של היהדות. אחד הלך לכיוון התורה, השני הלך לכיוון מרץ, לפיד וליברמן וחבריהם. רואים שהאמצע פה לאט לאט חייב לבחור צד. השאלה באיזה צד אנחנו נהיה? שיהיה השופר הגדול, אז כבר יהיה מאוחר מדי. עכשיו אתה כבר תלוי בחסדי שמיים. הגמרא אומרת, כדי להינצל ממלחמת גוג ומגוג, צריכים שני דברים. אחד זה לימוד תורה,
ושתיים, גמילות חסדים. שומעים? אדם צריך להיות גומל חסדים. עכשיו, רוב העם הם לא תלמידי ישיבה. כמה תלמידי ישיבה שבכל העולם? 150 אלף. בכל העולם, בערך, פלוס מינוס. העם היהודי הוא בסביבות 15 מיליון. כמה זה 150 אלף ו-15 מיליון? כמה זה? זה אחוז. זהו. אחוז מהאנשים בעולם הם לומדי תורה. מה יהיה עם ה-99%? בקושי פותחים ספר. יש דתיים שעה בשבוע לא לומדים תורה אפילו. התורה שהם לומדים זה בין מנחה לערבית, 5 דקות בבית כנסת. 5 דקות, 5 דקות, 5 דקות, 5 דקות. כל השבוע חצי שעה. יש כאלה גם, הם אנשי גמל, הולכים מוקדם בבוקר להתפלל, רצים לעבודה, צאת הנשמה. מגיעים הביתה הרוגים 7-8 בערב, איך שמתיישבים על הספה, עוד לפני שגמרו את הארוחה נרדמים. לא פותחים ספר כמעט בכלל. אז האנשים האלה, מה יציל אותם ביום הדין? כתוב גמילות חסדים, עושים חסד, עוזרים, רצים לעזור, מתנדבים, כל מיני דברים שהם עושים, או במסגרת העבודה, או בבית, או עם השכנים, או עם קרובי משפחה, כל אחד ואחד, כמה שהרבה בחסדים, ככה יותר יהיה לו קל בימים האלה של ימות הדין. ולקראת סיום, לקראת סיום, אני אספר לכם מעשה שהיה, זה משל לגבי אדם והשטן והיצר הרע. תשמעו אותו. שודד אחד שדד יהודי ביער מכל כספו. יהודי הלך עם שק של כסף, המתין לו השודד, קפץ עליו, שדד אותו. עכשיו היהודי הזה אומר לו, לגוי הזה, אומר לו, תעשה טובה, אם אתה תיקח לי עכשיו את כל זה, הבוס שלי יפטר אותי, יגמור לי את החיים. זה כסף של הבוס שלי. אז אני מבקש ממך טובה. מה הטובה? עכשיו יש לך את הרובה הזה, תראה על הג'קט שלי, תעשה בו כמה חורים, כשפחות שאני חוזר לעיר, שהבוס שלי יראה שהתקיפו אותי, כן? אם לא, לא כואב לך עליי, אני אבא לילדים וזה, אני אשאר בלי עבודה. לקחת, לקחת. לפחות תעשה חסד. זה היה שודד עם קצת מצפון, כן? אז התחיל לראות, בום, יורה על הג'קט, על הרצפה, בום, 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 יורה. עכשיו הוא סופר את הכדורים. הוא יודע כמה יש במחסנית, נגיד 8 כדורים, כבר ירה איזה 6. אומר לו, רגע, וזה גם על הכובע, הנה, תוציא את הכובע, שם על הרצפה, אומר, תראה גם קצת על הכובע. השוטה הזה ירה על הכובע גם, פתאום טק טק, הלך על ריק. הרובה, נגמרו לו הכדורים. איך שקרה ככה, זה הרים אבן מהרצפה, בום, הכניס לו בראש, גמר אותו, הוא נפל, לקח את הזהב וברח. זה המשל, מה הנמשל? השודד הזה זה השטן. השטן תמיד בא לשדוד את האדם מהקצת טוב שיש לו. הוא רוצה שתפסיד הכל. אמרתי לכם, הוא לא מסתפק בקצת. אדם צריך להיות ערמומי עם השטן. בתחבולות תעשה לך מלחמה. כל פעם, הגמרא אומרת, אם פגע בך מנובל זה מושכהו לבית המדרש. אז בימינו, אנשים הרגילים, אין להם בית מדרש. הם באים הביתה וזה. אז מה הבית מדרש של היום? יכניס דיסק, הבאנו לכם פה הרבה דיסקים, כל אחד ייקח כמות ויחלק לכל החברים. מכניס דיסק באוטו או USB, זה בית המדרש, יושב מהבוקר עד הלילה, מקשיב לדרשות. אני תפסתי איזה חסיד אחד, איש חשוב מאוד בברוקלין, בבורו פארק, הוא עובד עם הבית דין, מתקשר אל היום אחד, אומר לי, תשמע, מזרחי? אומר, כן. אומר, אני יכול לתרגם את הדרשות שלך ליידיש? אמרתי לו, כן. אומר, תדע לך, בגללך 3 ימים אני לא יוצא מהאוטו. אמרתי לו, מה הפשט? אומר, תראה, אני אין לי MP3 בבית. רק באוטו. אז נתנו לי פה דיסק שלך, זה דיסק 30 שעות. כל דיסק. הכנסתי באוטו, סדרה, מסילת ישרים. אמרתי, בוא נראה מי זה. שמעתי 15 דקות, חצי שעה, נהיה שעה, שעתיים. מצאתי את עצמי מהבוקר עד הלילה, אני לא רוצה להפסיק באמצע, אבל לא נגמר. טוב די, נהיה לילה, זה לא מה שאני הכנסתי לאוטו, אני כבר כל יום 10 שעות, זה היום השלישי.
אני חייב לתרגם את זה ליידיש. זה נקרא מושכהו לבית המדרש. ברגע שאתה מחובר לתורה במקום חדשות, ספורט, שטויות, כל הלשון הרע והרכילות והביזיונות שהפוליטיקאים מבזים אחד את השני, מה יצא מזה? לפחות אתה שומע דברי תורה, מתחזק, זה מעורר אותך להשתנות. היה מעשה פה בארץ, היה איזה חסיד גור, קנה מכונית חדשה, סוברו מהמפעל. חדשה. יום שישי הביא אותה הביתה, עוד לא היה לו זמן לבטח את האוטו. האוטו עומד ברחוב. ביום שישי שהוא הולך מהבית כנסת, הוא מסתכל על האוטו, מתלהב, איזה מכונית. חזרה, האוטו היה שם, בבוקר שהוא הולך, נעלם האוטו. האוטו לא נמצא שם. אומר, איך זה ייתכן? מה, רק אתמול הבאתי את האוטו, כבר גנבו לי אותו, ועוד לא הספקתי לבטח אותו. כל השבת הוא אוכל את הלב, הגיע זמן מנחה, 6-7 בערב, עוד פעם הולך לבית כנסת, מה הוא רואה? חזר האוטו למקום. אומר, או שאני השתגעתי, או שהעולם השתגע. אני לא יודע מה הולך פה. מוצא שבת, עוד לפני שגמרת תפילה, באתה חוננתן, הוא כבר רץ. רץ, פתחת את האוטו לראות מה הפשן, מה קרה פה? הוא רואה מדבקה, מכתב שמו לו על ההגה. אומר לך, תדע לך, אתה יש לך מזל גדול. אני גנבתי לך בשבת האוטו, אבל איך שהנעתי את האוטו היה בפנים דיסק. של מי? של הרב ניסים יקן זצל. ועל מה היה? איך שנדלק האוטו, מי שיגנוב, מה יעבור בעולם הבא, איזה עינויים בגיהנום, ומאכילים אותו חול, ושיניו נשברות. בקיצור, אני כבר מתאר לעצמי איזה דרשה זאת הייתה. אומר, מהפחד של הדרשן הזה, החזרתי לך את האוטו. אז אנחנו, זה רק דוגמה מה הכוח של התורה. שהאדם שמתפרנס מלגנוב, אפילו חצי שעה שהוא שמע בדרך, גרם לו לעשות תשובה. אז אנחנו, ברוך השם, לא רוצים להיות כמו אותו שודד וגנב וכל זה, אז אנחנו, בלי להיות כאלה רעים, על אחת כמה וכמה, אם אנחנו נקשיב לדרשות, אנחנו נתחזק. ואני אתן לכם לסיום הבנה, כיוון שאנחנו בהזכרה, אתם יודעים, אחד הדברים הכי חשובים לנפטר זה שיאמרו עליו קדיש. שאלתם את עצמכם, מה כל כך חשוב בקדיש הזה? למה זה כזה חשוב? למה זה, התפילה הזאת היא כזו חשובה לנפטרים? הרי קדיש זה טוב להרבה דברים, יש את זה בתפילות, כל יום בתפילה יש גם בלי קשר לנפטרים, יש קדישים. הקדיש מחלק בין העולמות, התפילה מחולקת לארבע עולמות. כן? יש לנו עולם אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. בין עולם לעולם יש קדיש שמחלק. לפני הודו יש את כל הקורבנות, זה עולם העשייה. אומרים קדיש, אחר כך עוברים לעולם היצירה, כן? אחר כך מגיעים לברכו, עוד פעם יש קדיש, עולים לעולם הבריאה. ואחר כך מגיעים עד לתפילת 18, שם היה צריך גם כן להיות קדיש, רק הגמרא אומרת שלא מפרידים בין גאולה לתפילה, אומרים ברוך אתה השם גאל ישראל, מיד השם שפתי תפתח, אבל באמת היה צריך להיות שם קדיש, זה מחלק בין ארבע עולמות. אז אנחנו רואים שהקדיש יש לו עוד תפקידים, למה הקדיש הזה כל כך חשוב לנפטרים? שאלתם את עצמכם? אני בטוח שהייתם כבר בעשרות אזכרות, ולא עלינו בלוויות, וכל מיני, וכולם אומרים קדיש, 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 כל הנפטרים, ואף אחד לא חושב, מה זה, מה? מי קבע שקדיש זה עוזר לנפטר? הרי יכולים להיות תפילות אחרות. אולי נוסיף איזה קטע ב-18, וזה יעזור לנפטר. אולי נגיד מילים ככה לריבונו של עולם, לא נשמע את הנפטר. מה קבע הקדיש הזה דווקא? הסוד של הקדיש, רבותיי, שהוא מחולק לארבע מחלקות. בעולם הזה יש ארבעה דברים עיקריים. יש את בורא עולם שזה מעל הכל. יש את העולם שהוא ברא. יש את האדם. ויש את תכלית החיים, תכלית הבריאה. ארבעה דברים, ארבע קטגוריות. בורא עולם, העולם, האדם והתכלית. הקדיש מתחיל, התקדל והתקדש שמי רבה, כולם אומרים אמן, מחלקים. מי מדובר? על הקדוש ברוך הוא, התקדל והתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא, כן? עונים אמן, עוברים לחלק השני, מהו? בעלמה דיברה כירותה. בעולם שברא כרצונו, אז כולם מדברים על העולם, אז כולם עונים אמן.
אחר כך מדברים על האדם, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, מדברים על הבני אדם, וכולם אומרים אמן. ומה החלק הרביעי? זה התכלית של כל החיים של היהודי. ואז כולם צועקים ביחד. למה פה כולם צועקים ביחד? כי זה התכלית שלי, שלו, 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 של כולנו. אז לכן כולם צועקים, אמן, יהא שמי רבה מברך לעלם, לעלמי, עלמיה. מה? התברך, והשתבח, והתפאר, והתרומם, והתנשא, והתהדר, והתעלה, והתעלל, שמו של הקדוש ברוך הוא. כל השבחים האפשריים. מה התפקיד של יהודי בעולם? קידוש השם. שאנשים יראו אותך שומר מצוות ויגידו, אני גם רוצה להיות כמוך, בן אדם ישר, הגון, שומר מצוות, אוהב תורה, לומד תורה, חכם, תראה את אשתך איך מתלבשת צנוע, איזה ילדים בני תורה יש לך, איזה כבוד, כיבוד הורים, איך ילד דתי מכבד את ההורים שלו, לא יושב להם במקום, נכנסים לבית, הוא עומד, אף פעם הוא לא מתחצף. זה עולם אחר. אני רוצה ככה להיות. מה גרם לחילוני הזה לחזור בתשובה? לא סמינרים ולא דרשות ולא ספרים. מה? התארח פעם אחת אצל איזה משפחה חרדית וראה מה הולך שם ואיזה כבוד ואיזה הרמוניה וזה. אמר, אתה יודע מה? מהעולם שאני בא אין את הדברים האלה, אני רוצה כאלה חיים. אני אתחתן ואני אעשה לעצמי כאלה חיים. אז זה גם, הרבה פעמים אנשים אמרו לי, אומרים, כמה ששמעתי אותך וכמה שהייתי בסמינרים והכל, תדע לך שהרגע שהחלטתי לחזור בתשובה זה שבאתי אליך לשבת והייתי שם איתכם בשבת וראיתי את כל האווירה וזה, אז הבנתי שזה באמת הדרך שאני רוצה לחיות. זאת אומרת, הסברים ושכנועים כמה שיהיו טובים לא תמיד זה מספיק, כמו אומרים, תמונה אחת שווה כאלף מילים. והרבה הרבה, יש המון חילונים שחזרו בזכות שהתארחו בבית של משפחה דתית, חרדית, ראו שם מה שיש וכו'. אז באמת, אנחנו רואים שהתפקיד של היהודי זה לקדש שם שמיים ברבים. עכשיו, כיוון שנפטר מן העולם, אין אדם שאין לו חיסרון בקידוש השם. אין כזה דבר. אפילו משה רבנו היה לו טעות אחת שגרמה לחילול השם, שהוא עיקה בסלע במקום לדבר אליו וכולם צחקו. ועל זה נגזר עליו שלא ייכנס לארץ, כזה עונש נוראי. 40 שנה הוא שירת את העם כעבד מסור, חטף ביזיונות, חטף כל מיני אשמות שווא. מה זה, איזה איסורים הוא עבר 40 שנה, בסוף טעות של דקה שהוא עשה אותה לשם שמיים, גרמה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, בגלל שאתם לא הקדשתם אותי לעיני העם במי מריבה, בגלל זה לא תיכנסו לארץ. דקה חילול השם למשה רבנו, לא לנו, שהיה 100% לכבודו של הקדוש ברוך הוא, וקיבל את העונש הנוראי מכל. תארו לכם מה מחכה לנו. גנבות, פריצות, כללות ברחובות, מכות, נוסעים במטוסים, מלכלכים את המטוסים, אומרים הגויים, תראה את הדתיים האלה איך הם מתנהגים, תראה את היהודים האלה איך הם מתנהגים. זה נורא והיום. לכן, כיוון שכל אדם כמעט מבלי יוצא מן הכלל נכשל בחילול השם ויש לו פגם בקידוש השם, לכן אחרי שהוא נפטר זה אחד הדברים הכי קריטיים בשמיים. לכן תקנו שיגידו עליו קדיש, שצועקים את הקדיש זה גורם לקידוש השם, שכולם צועקים יש מרבה מברך. אז הקדישים האלה שאומרים עליו במשך כל השנה, כמה שיותר אנשים עונים ככה יש לו יותר זכויות, וזה מתקן לו את כל החילולי השם ואת כל החוסר בקידוש השם, ולכן זה עוזר מאוד. זה הנה לכם דוגמה למה שעושים פה היום הזכרה, או שהולכים הבנים וזה ואומרים עליו קדיש על הנפטר, שזה דבר גדול מאוד. אבל צריכים לדעת שזה לא מספיק, צריך להשתפר במעשים, כי בשמיים מראים לו לאדם את הילדים שלו ואומר, תראה מה השארת בעולם. אם רואים בנים ובנות שמחללים שבת ומדברים ניבולי פה ולא מתפללים ולא מקפידים בכשרות, ואם זה הבנות מתלבשות לא צנוע, זה גורם לנפטר עוגמת נפש ענקית בשמיים, כי שם זה עולם האמת. מה שהוא לא הבין פה שם הכל מובן, והוא מת מבושה. ואני לא צריך לספר לכם שהבושה הכי גדול, הבושה זה העונש הכי גדול בעולם. הבושה אין דבר, אתם תראו בקרב אגרוף, שני אנשים מכים אחד בשני, אגרופים, הורגים אחד את השני, בום, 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 כל העיניים נפוחות, דם, הבן אדם כבר לא יודע איפה הוא נמצא בכלל מראש שחטף אגרופים.
ברגע שאחד מהם נופל על הרצפה, מה הדבר הראשון שהוא עושה תמיד? תופס בחבלים בכוח, בשארית כוחותיו. עוד שעה הוא ימות בבית חולים מהמכות, מזעזוע מוח. בשארית כוחותיו הוא מושך בחבלים, עומד ומנפנף לקהל. ואז מוחים לו כפיים, כאילו לא הובסת. מה עכשיו בראש מעייניו? למנוע את הדקה בושה. הוא סובל כאב פיזי נוראי. הפנים, הכל, הצוואר, הידה, הכל כואב. הוא לא יודע איזה יום היום. בשארית כוחותיו הוא מנפנף לקהל כדי למנוע את הדקה בושה. אצלנו בישיבה ראיתי פעם אחת בחור באמצע יום חול, פתאום לבוש חליפה ועניבה. אמרתי, מה השנה היום מאתמול? מה השתנה היום? אומר לי, אני הולך לשידוך. אמרתי לו, אתה יוצא לשידוך? פגישה? יפה מאוד, פגישה ראשונה. שיהיה במזל. לאן אתה נוסע? אומר לברוקלין. שעתיים נסיעה ממונסי לברוקלין. איך אתה נוסע? באוטובוס. לאן תלך? יש איזה מסעדה כשרה, נלך, נשב שם. נשתה איזה קפה ונדבר, נכיר. אמרתי לו, ויש לך מספיק כסף? אני יודע, הוא יושב לומד בישיבה. אומר לי, האמת לא היה לי כסף. דיברתי עם הרב, הרב נתן לי כסף. מספיק, גם בשביל האוטובוסים וגם בשביל הפגישה. אמרתי לו, ככה זה עובד, כל פעם שאתה צריך כסף לפגישה, אתם באים לרב, הוא נותן לכם. אומר, יש ברירה, מה אנחנו עושים? אנחנו יושבים כל היום לומדים. אמרתי לו, תגיד, אם אני הייתי מביא לישיבה מכונה כמו כספומט, עם שתי זרועות מהצדדים, אתה מכניס את הראש, הם נסגרים לך על הראש, תופסים לך את הראש חזק, שאתה לא יכול לצאת. והזרוע השלישית, עם ככה כפפה של אגרוף, יוצא מהמכונה, בום! מכניס לך פה אגרוף במצח, מפיל אותך אחורה על הרצפה, ונופל לך $100 אחרי זה, על האגרוף שקיבלת. בפגישה הבאה, שאתה צריך $100, לאן היית פונה? לרב? או למכונה שלי? אומר לי, איזה שאלה, בטח למכונה, שיכניס לי 10 אגרופים. אמרתי לו, עכשיו הוכחתי לך מה שחזל אומרים, שהבושה בעולם הבא זה העונש הכי נורא שיש, מלבד הגיהנום, מלבד המשרפות, מלבד זה שאנשים צורכים ואין להם מנוחה על כל העבירות שלהם, והחילולי שבת והלשון הרע והכל, עיקר הסבל זה הבושה הנוראית, שמראים לך מה היית יכול להיות. אתם יודעים, הרב עובדיה זצ"ל, בא אליו הרמב״ם בחלום. לנו כנראה בעוד 1,000 שנה הוא לא יבוא, אבל הרב עובדיה, הרמב״ם בא אליו בחלום. והרמב״ם אמר לרב עובדיה, באתי לחזק את ידיך, אל תירא ואל תחת מכל המליגים וכל אלה שנלחמים בך. תתחזק ותמשיך בכל הכוח. בא אליו הרב שטרית, שהיה כותב את הספרים שלו, אומר לו, מה זה כבוד הרב? שמעתי כזה סיפור. אז הרב עובדיה אומר, ומה בכך? אפילו לא התרגש. כל חיי ישבתי ליישב פסקים של הרמב״ם. כאילו, מה אתה מתפלא שהוא בא אליי בחלום? הרמב״ם דיבר איתו בחלום, רבותיי. זה דבר לא פשוט. אני מי זה היה הרמב״ם? אנשים צריכים להבין מי זה היה הרמב״ם. רק אם הגויים שמו פסל של הרמב״ם בוושינגטון, שאחד מ-18 האנשים הכי גדולים שחיו אי פעם בכדור הארץ. יש מקום, שמו פסלים, כל מיני מפורסמים, פילוסופים. אני אומר, אם הגויים היו מכירים את כל האמוראים וכל התנאים בגמרא, היו ממלאים את כל וושינגטון בפסלים. הם לא מכירים, הכירו את הרמב״ם, כי הוא גם היה דוקטור גדול. אבל אני אומר לכם דבר אחד, ובזה סיימנו. בארץ יש הרבה בתי ספר רמב״ם, יש רחובות רמב״ם, בית חולים רמב״ם. יוצא פה שהחילונים בארץ מאוד מעריצים את הרמב״ם, נכון? מאוד מעריצים. אין רב שהחילונים יעריצו יותר מהרמב״ם. יש אלפים של גדולי עולם שחיו, אבל הרמב״ם בקרב החילונים תפס יותר מכולם. למה? למה לא רבנו תם למשל? הוא גם היה גדול ענק בתורה, החילונים לא יודעים מי זה בכלל. הרשב"א, ענק שבענקים, אף חילוני לא יודע מי זה רשב"א. ארן, אני אביא לכם 100 שמות עכשיו, תשאל חילוני חילוני, אף אחד לא יודע מי זה. השניים היחידים שהם מכירים זה רמב״ם ורשי.
רשי, אם הם למדו בבית ספר, חילונים שלא למדו בבית ספר, גם את רשי לא מכירים. אבל רמב״ם כולם מכירים. למה? זה נכון, והרמב״ם כולם מכירים אותו בגלל שהוא היה הרופא הכי מפורסם שיש. והחילונים מעריכים רופאים, מעריכים אנשים שמלומדים באוניברסיטה יותר מחכמי תורה, כי הם לא יודעים כל כך מה זה תורה, כי אני עוד לא מצאתי עד היום ב-30 שנה כמעט שאני מדבר חילוני אחד שקרא את כל התורה ויכול לפרש את הפשט הפשוט של המילים. לא מצאתי אחד כזה, ושאלתי על זה מאות פעמים בדרשות. אנשים שנלחמים בתורה ומבזים ונלחמים ומגדפים ועושים צחוק מהתורה, אמרתי להם, אני רק שאלה אחת רוצה לשאול אתכם. אתם מדברים ומדברים ומדברים. האם קראתם פעם אחת את התורה מתחילתה עד סופה, ואתם יכולים לפרש לי כל פסוק מה הוא אומר בפשט הפשוט? עזוב אותך קבלה, מדרשים, סודות, רשי, עזוב את כל הסודות. אני מדבר רק פירוש המילים. יש כאן מישהו אחד כזה? בבקשה שיבוא לבמה, אני אשאל אותו כמה פסוקים, נראה אם הוא מבין מה, מה, מה התורה אומרת בפשט של ילדים בגיל 5. מה שאצלנו בישיבה ילדים בגיל 5 כבר יודעים, מקסימום גיל 7, תלוי באיזה מדינה, הם יודעים כבר את כל החומש. כל מילה אצלנו הילדים, את כל החומש, יגידו לך באנגלית, מילה במילה. הם מלמדים אותם את הכל. במשך שנתיים הם גומרים, הם שרים את זה, הוא יכול לדקלם לך פרשות שלמות. אז אני אומר, יש כאן מישהו כזה? כמובן אף פעם לא היה אחד אפילו. אז אני שואל אותם, איך אתם מדברים נגד ספר שאתם אפילו לא יודעים מה כתוב בו? איך? ואז פתאום הם מבינים כמה אבסורדי זה. אז למה בכל זאת הם מכבדים את הרמב״ם? כי הם חושבים, הרמב״ם היה נאור. הוא גם לא רק היה רב משעמם, הוא גם היה דוקטור גדול. מה שהם לא יודעים זה מה הרמב״ם כתב עליהם. אם הם היו קוראים מה הרמב״ם היה כתב על מחללי שבת, אנשים שגונבים ואוכלים טרף, מתלבשים בחוסר צניעות, תאמינו לי שלא היה כאן רחוב אחד בארץ שנקרא רמב״ם, ולא בית חולים, ולא בית ספר, ואני לא רוצה להרחיק לכת, אבל נראה לי שגם היו שורפים את התמונות ואת הספרים שלו פה. למה? כי הם לא יכולים לקבל את האמת, האמת כואבת. אם הם היו קוראים את הפסקי ההלכה של הרמב״ם מהתורה, כמובן הכל מהתורה, זה שום דבר לא מדעתו, אז הם היו או מתים מבושה או מתים מכעס, אחד מהשתיים. אם זה היו אנשים אמיתיים, היו מתים מבושה, ואם זה היו אנשי כזב, היו מתים מכעס. כי כשאדם רב בא לדבר לקהילה, והוא מדבר לקהל שהם לא שומרי מצוות, או חלקית לא שומרים, יש שתי סוגי חילונים. יש כאלה מקים על חטא, אומרים בוא נעיו, הוא צודק, אני אבוד. אם אני אמשיך בדרך שלי, מי יודע לאן אני אגיע בעולם הבא. ויש את הצד השני, מה הבאתם אותו? קיצוני, מפחיד, הרס לנו את כל הלילה. יש שני סוגים. יש כאלה, במקום לתלות את האשמה בעצמם, אז הם יאשימו את ההוא ואת הדרשן ואת כולם. ויש כאלה יגידו, טוב שהזמנת אותי, התחזקתי. באמת, ברוך השם, איך אומרים? אני אתחיל מהיום והלאה להתחיל לשמוע דרשות, יתחיל קצת יותר להקפיד בכשרות, יתחיל קצת יותר בשמירת שבת, וזה כל המטרה של הערב. זה לא רק לבוא ולאכול ולשתות. אוכל ושתייה זה לגוף. הגוף שווה $3. משקיעים בו המון המון זמן כל יום. הגיע הזמן להתחיל להשקיע בנשמה. הרב עובדיה נתן משל על הגוף ועל הנשמה. הוא אמר, הגוף זה תרנגולת, והנשמה זה תרנגול. מה ההבדל בין תרנגול לתרנגולת? תרנגולת, אם אתה לא זורק לחיטה, היא הופכת אתך את כל הבית. זה נקרא בגמרא מהדס. עם הכנפיים, בו, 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 בום, בום, השנדליר, הלוסטרה, המדפים, הכל נופל. רק תעיז להריב את התרנגולת, את הנקבה. הלך לך החיים. תרנגול, לא תיתן לו חיטה יום, יומיים, הולך ככה מדוכה, מסכן, פתאום נופל ומת. קרקור אחד לא נתן. הלך, הלך אל מותו, איך אומרים? בשקט. אומר הרב עובדיה, התרנגולת זה הגוף, והתרנגול זה הנשמה. מה פירוש? אם אתה לא מאכיל את הגוף, ישר שביטה, כאב ראש, חרחורות, חולשה, עצבים. אתמול הייתי באיזה מקום, הביאו לשם איזה ישמעאלי חשמלאי.
בא לשם, בדרך כלל, כל פעם שראיתי אותו, היה מאוד חברמן. אהלן, אהלן יא סחבי, אהלן יא חכם, עושה כבוד. אתמול הוא בא, שבור ורצוץ. אני אומר לו, אסרף, כיף חלק, מה, what happened today? מה קרה היום? אומר, אומר, זה שהיה איתו, אומר, עזוב אותו, רמדאן, הוא צם. כמה שעות לא אכל, לא שתה את הקפה שלו על הבוקר, להגיד שלום לא היה לו חשק. הגוף לא מתפקד. נתנו לו כמה עבודות חשמל, כלום לא עשה. רק הסכים להחליף שקע. זהו. אז בשביל מה באת? אני עכשיו בצום. הגוף לא מתפקד. אבל אם אתה לא מאכיל את הנשמה, אתה לא מאכיל אותה 20, 30, 70 שנה, היא לא מצייצת. עד שאדם נופל ומת, הנשמה שלו מתה. כתוב בנביא יחזקאל, שהקדוש ברוך הוא נשבע בשמו, כי לא אחפוץ במות המת. אני לא חפץ להמית את המת. שואלים איך אפשר להמית מת, הוא כבר מת. מכאן מבינים שכל בן אדם שאפילו חי ועושה כסף ונהנה ואוכל ושותה, בגלל שהנשמה שלו מנותקת מבורא עולם והוא לא שומר תורה ומצוות, בעיני השם הוא נחשב למת. זה מה שכתוב, לא אחפוץ במות המת, כי אם בשובו מדרכו הרעה וחי, אני מעוניין שזה שמנותק ממני ולא שומר מצוות, יחזור מדרכו הרעה כדי שיחיה. סימן שעכשיו מה הוא? סימן שעכשיו מה הוא מת, למרות שהוא נובע חזק מאוד, אבל הוא נחשב מת. ויכול להיות שהוא שקט מאוד בפינה עם איזה ספר והוא חי. חיים זה אך ורק חיי הנשמה. כל מקום בתורה שכתוב חיים למען תחיה, למען תחיו, הכל מדובר כאן על חיי נצח. כל מקום שהתורה מדברת על האדם, היא מדברת על הנשמה. שהתורה רוצה לדבר על הגוף, היא אומרת על בשר האדם, על בשרו. יש הבדל בין האדם לבין בשר האדם. הבנתם? אנחנו לא גוש בשר ועצמות. אמרתי לכם, זה $3. מי מוכן שאני אקנה אותו ב$3 שיהיה עבד שלי? אף אחד. אבל על הנשמה, המחיר שלה הוא אינסופי. תמכור את כל כדור הארץ, לא ישווה לנשמה יהודית אחת. רק יש נשמות יהודיות שנפלו בבוץ. הם יהלומים גדולים, אבל צריך לנקות את הבוץ. יהי רצון שאנחנו כולנו נתנקה מהבוץ, ונזכה בעזרת השם לעלות מעלה מעלה, להיכנס לחג השבועות, שזה מתן תורה עוד כמה שבועות, בעזרת השם בקדושה ובתארה, כל אחד יקבל על עצמו משהו למען הנפטר, לא רק למען הנפטר, גם למען הנשמה שלו, היא צריכה עזרה לא פחות מהנפטר. יעשו גם למענו וגם למעננו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רגע, לפני רבי חנניה, מרחם על כל בריאותיו, הוא יחוס ויחמול וירחם על נפש, רוח ונשמה של שלמה בן רבקה. שלמה בן רבקה, רוח אדוני, תניחנו בגן עדן, הוא ושאר בני ישראל השוכבים עמו, בכלל הרחמים והסליחות, וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר,